ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב רמת גן, ערב טוב זום, ערב טוב ישראל. ואנחנו שוב מתכנסים כבכל פעם בשבועיים בשלוש שנים האחרונות בבית משפחת וייס שברמת גן לשיעור תנ"ך של חברים ומשפחה וגם הזום כבר חברים לזכרו של שמעון. ואנחנו מתקדמים בקצב, מתקדמים בקצב, מפה לשם אנחנו כבר במגילה השלישית בקהלת, וקהלת היא מגילה מאוד, היא מאוד מעניינת, נתחיל בזה שהיא מאוד, שהיא מאוד מוזרה, כי מן הראוי היה, ואני לא היה הראשונה לומר את זה, מן הראוי היה שהיא לא תהיה בתנ"ך. למה מן הראוי היה שהיא לא תהיה בתנ"ך? אנחנו נקרא אותה עוד רגע, ואנחנו נראה שיש שם, אם אני אומר דברי כפירה, זה לא יהיה מופרך. וממש נדמה שבאור שיניה המגילה הזאת ניצלה מלהיות על רצפת חדר העריכה, כן? במשנה, במסכת מגילה, מתואר דיון על מי, איזה מגילות בעצם, איזה טקסטים צריכים להיכנס לתוך הקנון המקודש. בשנת 70 לספירה, חז"ל דנו בשאלות האלה. עכשיו, יש ספרים שפשיטה שצריכים להיכנס, כן? ישעיהו, אין דיון בכלל. אנחנו גם מגלים בקומראן, במגילות, שיש למעלה מ-50 עותקים של ישעיהו, כלומר, זה היה רב מחר. שמואל גם כן, יש לו עותקים מפה עד להודעה חדשה. החומש, בוודאי שאין דיון לגביו. אבל יש טקסטים שיש לגביהם שאלה, יש לגביהם דיון. נגיד לדוגמה שיר שירים אותו קראנו, שראינו שמה שהציל אותו מלא להיכנס, זה הפרשנות האלגורית, שהיא מוטמעת כבר ממש בו ובתוכו. וגם קהלת הוא כזה מבחינה זו, שהוא סותר את עצמו, ולא רק שהוא סותר את עצמו, יש בו מה שכמעט אפשר לומר דברי אפיקורסיות. ומה שאני רוצה, קודם כל, להוכיח, לא נשתמש במילה להוכיח, אני רוצה שנעשה שלושה דברים. אחד, שרגע נקרא בטקסט עצמו בקהלת, נגיעות מה שנקרא, כדי להבין למה חז"ל מתלבטים בכלל, מה הבעיה שלהם עם הטקסט הזה, למה אומרים שהוא מלא סתירות, ולמה הוא כפסע מלצאת מהטקסט, ולמה, ובתוך זה נשאל את עצמנו למה בכל זאת הוא נכנס. דבר שני שאני אשמח שנעשה, שנקרא כמה פרשנויות עקרוניות, לא פירוש של פסוק כזה או אחר, אלא כאלה שמתייחסות לספר בכללותו, ולא רק דרך העיניים של חז"ל, למה הם כאורחים החליטו להכניס אותו לתנ"ך, אלא איך מתייחסים לספר עם השנים, ומקבלים אותו כנתון, אבל עדיין מתמודדים עם הסתירות שבתוכו, הם עדיין קיימות. ודבר אחרון, כרגלנו בקודש, נקרא השירה. אם יושב לי שירה, נדמה לי שאולי מכל הספרים שבתנ"ך, אני נוטה נורא נורא לכבד את עצם העובדה שהוא בכלל קיים שם. עצם העובדה שנמצא שם כאבני איתך מסתברה להמון המון דברים אחרים, הוא לכבודו של התנ"ך. כן, אז אפשר, אנחנו מגלים, בנדה אומר כאן, שיש פה הרבה, שזה טקסט הזה לכבודו של התנ"ך שהוא נמצא פה. אבל כשאנחנו קוראים בתנ"ך, אנחנו מגלים שיש המון יוצאים מן הכללים. רות יוצאת מן הכלל, כי בעד הנישואים לזרים, שיר השירים יוצא מן הכלל, כי הוא בכלל שוויוני בין גברים לנשים, ויש בו אירוטיקה, אסתר יוצא מן הכלל, כי אין בו את שם האלוהים. אז ככל שיש יותר יוצאים מן הכללים, אז אני מגלה שאין כלל. אבל נכון. אז בואו נקרא את זה. שנוגע ב-DNA שלכם. אז בואו נקרא. זה דבר שנוגע במהות. אז בואו נקרא. דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים, פתיחה שכבר יש בה הבטחה. כשם ששיר השירים מבטיח, אני שיר השירים אשר לשלמה, גם הטקסט הזה מבטיח, אני דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. היה רק בן אחד לדוד שהיה מלך בירושלים, והוא שלמה.
ושוב, גם הטקסט הזה, כמו מגילת שיר השירים, מצהיר על עצמו שהוא נכתב בידי שלמה. ואם שלמה הוא החכם באדם, אז זה כנראה ספר מאוד מאוד חכם. מחוקרים יגידו שזה טקסט מאוחר, שזה טקסט ארוך, תפיסה מסורתית תגיד שזה אכן שלמה, נחזיק כל אחד במה שהוא מבקש להאמין, אבל אנחנו יכולים להרוויח גם וגם. אפשר לקרוא את זה גם כקהלת שהוא מלך, הוא בן של דוד מלך, שדוד הוא מלך בירושלים, לא קהלת. אפשר. אבל יכול להיות בן אחר. אפשר, נכון. אז בואו נשמע מה הוא אומר. הוא מתחיל בייאוש. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. טוב, זו התחלה שאין לנו כל כך מאיפה להתקדם איתה, ובכל זאת נתקדם. מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? הוא שואל. ולכאורה היינו מצפים שאם יש שאלה, אז תהיה תשובה. אבל זה נשאר כמין סימן שאלה כזה תלוי באוויר. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. וזרח השמש ובא השמש, ואל מקומו שואף זורח הוא שם. הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב סובב הולך הרוח על סביבותיו שב הרוח. וזה משהו שאין לי מה לעשות איתו. מין איזה מציאות חיים כזאת שהיא הולכת וסובבת את עצמה, ואין התקדמות, אין משהו ליניארי, אין קשרים של סיבה ותוצאה. משהו מעגלי. מעגלי שלא הולך לשום מקום. כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. אם הפסוק הקודם היה חמור, אז זה חמור עוד יותר, כי אין תוחלת בנחלים שהולכים אל הים והים שאיננו מלא. עכשיו, זה תיאור של תופעה ביולוגית, כן? של עידוי ועיבוי, כן? זה בסדר. כמות המים בעולם בתצורותיה השונות היא קבועה. אבל הציפייה הזאת שהים מתמלא והוא לא מלא, אז למה הם הולכים? וזה משל לכל כך הרבה דברים, אני עושה ומתאמץ, אז למה זה לא קורה? אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שווים ללכת. כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תסבע עין לראות ולא תמלא עין משמוע, אבל מה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. אוקיי, מה עושים עם זה? יש דבר שיאמר, ראה, זה חדש הוא. כן, אם מישהו יגיד, הנה, לא, לא, זה חדש. הוא כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו. או מין דיאלוג פנימי, או דיאלוג בין שני אנשים. אין זיכרון לראשונים, גם לאחרונים שלי יהיו, לא יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה. ותראו איזה כתבים, איזה קצוות מאורגנים כאן. בין צפון לדרום. בין עבר לעתיד. הכל מנסה להתארגן בתוך איזשהו כלי קיבול שאנחנו יכולים להבין, ובתוכו אין תכלית לשום דבר. אני קהלת, הוא אומר, ממשיך ואומר, אני קהלת הייתי מלך על ישראל בירושלים. אז אם אנחנו בקצוות, אז בואו נראה, מסתמן פה אולי עוד קצה, קצה בעל אופי מעמדי. ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים, הוא עניין רע, נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. ראיתי את כל המעשים שנעשו תחת השמש, והנה הכל הבל ורעות רוח. כלומר, במקום מושבי כמלך, כמי שרואה את הכל, אני אומר לכם שהכל הבל ורעות רוח. מעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. דיברתי אני עם ליבי לאמור, הנה אני הגדלתי והוספתי חוכמה על כל אשר היה לפני לירושלים, וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, ואתנה ליבי לדעת חוכמה ודעת הוללות וסיכלות, ידעתי שגם זהו רעיון רוח. כלומר, אם אני בקצוות, שוב, בדיכוטומיות, הוא אומר הייתי מלך, הייתי גדול, הייתי עליון, ואני רואה שהכל הוא כלום, בין החוכמה לבין הטיפשות, אין הבדל. אז היה לנו קצוות במרחב הגיאוגרפי, היה לנו קצוות במרחבי הזמן, יש לנו קצוות מעמדיים של מלך ועמך, ויש לנו קצוות של חוכמה וטיפשות, וביניהם בתוכם, בתוך כל מימד שאני מנסה לארגן את העולם, בסופו של דבר, כלום. כי ברוב חוכמה, רוב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף מכאוב.
אמרתי. אפשר להראה בבקשה? בבקשה. במקום להגיד לא כלום, הייתי אומר חסר משמעות. חסר משמעות, חסר משמעות יותר טוב. יש הרבה גדול מאוד בין שני הדברים. מצוין. חסר משמעות יותר טוב. אמרתי, אני בליבי, כן? אני בפרק ב', אמרתי, אני בליבי, לחנה הנסחה בשמחה. הוא רואה בטוב. אחרי שאני לא מצליח בין חוכמה לטיפשות, בציר הזה, אני אנסה אולי דרך הציר של, של שמחה. בין שמחה לעצב. כן, של הרגש, אם לא דרך הקוגניציה, בין חוכמה לטיפשות, ננסה דרך הרגש. והנה גם הוא הבל. עכשיו, זה מעניין שהמילה הבל היא כאילו מין שם קוד כללי לביטול של הכל. היא לא ביטול רק של החוכמה. היא בכל סקאלה טובה לביטול של המשמעות. לשחוק, אמרתי, מהולל, ולשמחה מה זאת עושה? תרתי בליבי למשוך ביין את בשרי, וזו שמחה שהיא מהסוג ההדוניסטי ביותר, הגופני ביותר. ליבי נוהג בחוכמה ולאחוז בשכלות עד אשר הרי זה טוב לבני אדם אשר יעשו תחת השמיים מספר יהיהם חיים. הגדלתי מעשיי, בניתי לי בתים, נתתי לי כרמים, עשיתי לי גנות ופרדסים ונתתי בהם עץ כל פרי, עשיתי לי בריכות מים להשקות מהם יער צומח עצים, קניתי עבדים ושפחות ובני בית היה לי, גם מקנה בקר וצון הרבה היה לי מכל אשר היו לפניי בירושלים. כינסתי לי גם כסף וזהב וסגולות ומלאכים המדינות, עשיתי לי שרים ושרות ותענוגות בני האדם שידה ושידות, וגידלתי והוספתי מכל אשר היה לפניי בירושלים, אף חוכמתי עמדה לי, השמחה והאושר והחוכמה. עכשיו אתם תגידו, טוב, נו, אנחנו יודעים לאן זה הולך, אבל שנייה לפני שנדע לאן זה הולך, דקה מראה לחיים שלנו, כן? אנחנו מבזבזים די הרבה זמן על זה. כשזה אצלו, זה נראה מוקצן כזה ומוגזם. זה אפילו טיפה מהדהד, אם אתם רוצים לאיוב, שהיה, שמה, מה מהדהד לך לאיוב? היא ההתחלה, היא יודעת דווקא לדברים של אלוהים. שהוא אומר, כאילו, מה יתרון לאדם בכל עמלו? כאילו, זו השאלה של איוב, ואלוהים אומר לו, כאילו, מי אתה, מה אתה? נדע. יש פה את העולם, דור הולך ודור בא, שמש בשמיים, לפני שאתה נולדת כל זה היה, ואחרי שאתה תמות כל זה. נדע, כאילו אפשר לקחת את הטקסט הזה ולהכניס אותו לפרקי התוכחה שמצליף אלוהים באיוב של למה אתה חושב שאתה מרכז העולם? זה מאותו סוג של ארגומנטים, אלא שהפעם אדם אומר את זה לעצמו. וכאן, אני חושבת שהוא קצת מתגדג, אם אנחנו לפחות חלקנו כנים עם עצמנו, קצת עם ההתנהלות חיים שלנו שרוצה... חלקנו, כמובן, לא אלה שבזום ולא אלה שיושבים פה בחדר, אבל שמוכנים לעבוד עוד המון מאוד מאוד קשה בשביל דגם חדש יותר של הטלפון, שביצועיו שונים ללא היכר מהדגם הקודם, או שעון רולקס טיפה יותר גדול מהקודם, או רכב בדגם יותר חדש, כי אין מה לעשות, הפחת של הרכב מצדיק את זה שאני אשים עכשיו עוד אלפי שקלים על רכב חדש, וכולנו שאופים בסופו של דבר, כמו האגדה, להיות חזרה הדייג שיושב על שפת הנחל ודג לו ולא דואג לכלום. ואומר, ואנחנו יודעים את מה שקהלת צריכה לעבור את כל המסע, והוא אומר, פניתי אני, פסוק י' א', בכל מעשיי שעשו ידיי ובעמל שעמלתי לעשות, והנה הכל הבל ורעות רוח ואין יתרון תחת השמש. ופניתי אני לראות חוכמה והוללות ושכלות, כן, עשיתי עושר, לא מצאתי כלום. עכשיו אני על חוכמה ועלולות ושכלות, כי מה האדם שיבוא אחרי המלך אשר כבר עשו, כן? אני, מה, מי ידע יותר ממני? וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן השכלות, כי יתרון האור מן החושך. יש לנו פה שינוי, נכון? החכם, כן? זה כבר תובנה חדשה. כן יש משמעות, יש הבדל. החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. וידעתי גם אני שמקרה אחד יקרה את כולם. זאת אומרת, חשבנו לרגע שיש פה איזה סוויץ', טוויסט, שפתאום כן יש הבדל. אבל, למטה, וידעתי אני שמקרה אחד את כולם, כלומר, המוות. עכשיו, למה חשוב לקרוא את זה ברצף? כדי להבין את המבנה הספירלי. קודם, אני אדם, מה היתרון לאדם?
כן, אני עושה, מסתכל מסביב, מנסה למצוא סדר, אין סדר והיגיון. אני האדם מדבר על חוכמה ושכלות. ואחר כך אני המלך, עם ניסיון, חוכמה, שכלות, ומוסיף כמו צמר גפן כזה סבתא, כן? עכשיו הם מוסיפים לנימוקים שמחה ואושר. והנה יש לנו פה עלייה, וככל שהעלייה יותר גדולה, בתובנה או ביכולת שלי לראות את העולם, פתאום הנפילה לתובנה שלכאורה הייתה גם קודם, תובנת המוות. אבל כשנדמה לי שאני גדול יותר או מוצלח יותר שפיצחתי, הנפילה חזקה יותר. יכול להיות שהוא אומר את זה בהקשר של שהוא מדבר על החוכמה. כן. בניגוד לכל הדברים האחרים שהוא מאס בהם, החוכמה הוא לא אומר שהוא מאס בה. נהדר. אבל בסופו של דבר, גם אחרי שהוא מדבר על חוכמה, הוא אומר מה עוזרת כל החוכמה הזאת, כי מקרה אחד יקרה את כולם. לכסיל. לי ולכסיל, נכון. כי אין זיכרון החכם עם הכסיל לעולם, ושכבר הימים הבאים הכל נשכח, ואיך ימות החכם עם הכסיל. ומסקנה, פסוק י' ז', ושנאתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש, כי הכל הבל ורעות רוח, ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש, שאני חנו לאדם שיהיה אחריי. ומי יש פה ברמת גן ממליצים על ציפרלקס. ומי יודע, החכם יהיה ושחל וישלט בכל עמלי שעמלתי ושחכמתי תחת השמש, גם זה הבל. וסבותי אני לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש. כי יש אדם שעמלו בחוכמה ובדעת ובכישרון. נכון? לפעמים אנחנו מסתכלים על עצמנו בראי ואומרים, וואלה. ולאדם שלא עמל בו, יתננו חלקו, גם זה הבל ורע הבא. זאת אומרת, גם אם יש לי כישרון, עשיתי עם זה משהו, לא עשיתי עם זה משהו, מה זה משנה? שהוא אומר עמל... אם עמל האדם בכל עמלו ורעיון ליבו, שהוא עמל תחת השמש, כי כל ימיו מכאובים וחס עניינו, גם בלילה לא שכב ליבו, גם זה הבל הוא. אין טוב באדם שיוכל ושתה ויראה את נפשו טוב בעמלו, גם זה ראיתי אני, כי מיד האלוהים היא. רגע. פעם ראשונה אלוהים, אוקיי. יופי, אז קודם היו פה דברי כפירה במובן הזה שאין בהם, לא היה בהם אלוהים, ולכן הם מתפרשים כחילון. זאת אומרת, היעדר המשמעות... עולם אין אלוהים, זה העולם. כי המשמעות היא, בהגדרה, בהוויה היא אלוהית. המשמעות היא, קראנו תהילים, תהילים קוף דלת, ברכי נפשי את אדוני, המשמעות שלי, התפקיד שלי בבריאה האלוהית, היא להתפעל, וזה תפקיד, זה משמעות שניתנת לי כברור האל, וכמי שיש לו תפקיד. וכשאני לא רואה את עצמי כבעל תפקיד, אני כופר במארגן של הקבוצה, בסדר? בבמאי של המחזה. ופה לראשונה מוזכר שם האלוהים. אין טוב באדם שיוכל ושתה והראה את נפשו טוב בעמלו, גם זה ראיתי אני, כי מיד האלוהים היא. עכשיו, יש פה כמובן פרדוקס. מה הוא רוצה להגיד? יש פה פרדוקס נהדר שאומר שחוסר המשמעות שלי, זה שאני לא רואה, גם זה מיד האלוהים. זה אולי ניצוץ של משהו שיחזו בו פרשנים, כדי בסופו של דבר להכשיר את השרץ הזה. אוקיי? עכשיו אנחנו מגיעים לפרק ג' שהוא אחד המפורסמים. כן. כן. הכל, הרבה פילוסופים התעסקו עם המחשבות והרגשות האלה. כן. זה כאילו מין גורם מזמן כזה, או פתיח. נכון. להבין את המשמעות של האדם, של החיים. וכן הלאה של החיים. כן. והרבה פילוסופים התעסקו בזה, ויכול להיות שזה מין טריגר כזה לנו לעסוק בזה. נכון. בז'אנרים, זה הערה חשובה, אולי הייתי צריכה להגיד את זה בפתיח. בתנ"ך, כמו שיש ריבוי קולות ערכיים, יש גם ריבוי קולות ז'אנריים של סוגות. יש פרוזה, יש היסטוריוגרפיה, יש חוקים, יש שירה, ויש ספרות חוכמה. מה שמקבילה לה בעת העתיקה, הפילוסופיה. וקוהלת היא אולי מייצגת המובהקת ביותר של ספרות החוכמה, יחד עם משלי ואיוב. זה מג'אנר ספרות החוכמה. ומשהו באוניברסליות, הפרטיקולריות של האדם היחיד מול
עולם. והאוניברסליות במובן הזה שאין פה דוד, אין פה שאול, אין פה שמשון. משהו שנכון לדעת כל אדם. הוא באמת מזמן, והוא נתן השראה גם להרבה יוצרים ופילוסופים. אז פרק ג' הוא פרק מאוד מפורסם, שאנחנו נקרא אותו, אחר כך נתייחס אליו, נקרא אותו ברצף, אחר כך נתייחס אליו טיפה יותר לעומק. לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת להרוג ועת לרפוא, עת לפרוץ ועת לבנות, עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת רקוד, עת להשליך אבנים ועת כנוס אבנים, עת לחבוק ועת לרחוק מחבק, עת לבקש ועת לאבד, עת לשמור ועת להשליך, את לקרוע ואת לתפור, את לחשות ואת לדבר, את לאהוב ואת לסנוע, את מלחמה ואת שלום. אבל זה גם תשובה אולי. יופי. אז אפשר להגיד אולי שבניסיון להתמודד עם הכאוס הזה, עם האי סדרים בהתחלה, ניסיון רגע לעשות סדר. סדר במרחב הזמן. ובעיניי זה מתכתב גם מאוד עם הבריאה שכבר ציינו קודם. כי מה עושה הבריאה בעצם? הבריאה, סיפור הבריאה, לוקחת את מרחב, את הכאוס, ומארגנת אותו. לא רק במרחבי תוכן לפי נושאים, אלא במרחב הזמן, ויהיה ערב ויהיה בוקר יום אחד, ויהיה ערב ויהיה בוקר יום שני, רגע לסרגן את זה. והשיא הוא זמן שאין בו, אין בו דבר, אלא יש בו קדושה. אז יכול מאוד להיות, אני חושבת שזה מין איזה התחלה או ניסיון, לא שיש... איך אנחנו יודעים מה עת לכל דבר, אני לא יודעת, כן? אבל זה ניסיון למשמע. סדר, משמעת, נותן משמעות. זה גם מוציא אותו מהדיכאון, יודע שזה משהו... לא, זה, הוא מראה שגם לכל מצב יש... יש את הוידאו, יש את נכון, ותראו, אתם צודקים, באמת תראו, גם זה נותן את זה תחושה טובה. את הכל, פסוק י' א', את הכל עשה יפה בעיתו, גם את העולם נתן בליבה מבלי אשר לא ימצא האדם את המעשה אשר עשה אלוהים מראש ועד סוף. ידעתי כי אין טוב בם, בכל הדברים, אלא כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו, נכון? איזה יופי. אז באמת הסדר הזה מאוד מרגיע אותנו. וגם כל האדם שיוכל ושתה ראה טוב בכל עמלו, מתת אלוהימי. איזה יופי, אפשר היה, הלוואי אפשר היה לסיים פה את הספר. ידעתי כי כל אשר יעשה אלוהים הוא יהיה לעולם עליו, אין להוסיף וממנו לגרוע, ואלוהים עשה שירו מלפניו. מה שהיה כבר הוא ואשר להיות כבר היה, ואלוהים יבקש את הרדף, הכל בסדר, ואפילו תראו, עוד ראיתי תחת השמש מקום המשפט, שם הרשע ומקום הצדק, שם הרשע, אמרתי אני בליבי, את הצדיק ואת הרשע ישפוט האלוהים. העקרון הסדר עכשיו מוכפף פה גם על מוסר. זאת אומרת, פתאום יש איזה תחושת הגיון, איזה עמוד שדרה לדברים, כי עת לכל חפץ ועל כל המעשה שם, בסדר גמור, אז אפשר להירגע, כן? אפשר להירגע? בוודאי. השאלה הזאת של זמן היא שאלה מאוד מעניינת בפילוסופיה, והוקינג למשל אמר שזמן הוא דבר שאפשר למדוד אותו. הוקינג אמר, ניסה להסביר מה זמן, מה זמן זה דבר שאפשר למדוד אותו. כן. עכשיו, המדידה היא תמיד סובייקטיבית, היא לעולם אישית. העניין הזאת בעיניו היא המשך טבעי לכל מה שהוא אמר קודם. כל מה שהוא אמר קודם זה שכל העולם, כל מה שקורה לטוב ולרע וכולי, הכל מתכנס לנקודת הראייה הסובייקטיבית שלי. גם הנושא הזה שמה שקורה הוא פועל יוצא של ההגדרה שלי, גם הזמן הוא פועל יוצא מההגדרה שלי. כל מה שאמרנו עד עכשיו אומר, אני מסתכל על העולם. כמו של... לא קיים בלי הסתכלות שלי, במובן מסוים זה כמו שקאנט אמר שטבע הוא מה שאני מתחיל מסוגל לחוש באמצעות החושים שלי, אז זה מה שהוא אומר, הכל הוא סובייקטיבי, שום דבר, לא קיים שום דבר חוץ ממני. זאת אומרת, כמו שהכאוס הוא פרשנות שלי, הוא לא באמת כאוס, כך גם הסדר הוא פרשנות שלי, וזה נותן לי כאדם תחושת כוח, תחושת שליטה ומשמעות. כן. כל שאלה היא איך אנחנו מעניקים משמעות, הוא אומר, אני הוא זה שמעניק את המשמעות, העולם לא קיים. כמו, שוב אני חוזרת לסיפור הבריאה, אדם רואה תופעה פיזיקלית של קרני שמש נשברות באוויר בלחות, ואומר, הנה אלוהים מחייך אליי ועושה לי קשת בענן, אל דאגה,
השפעת הציפר על הקספגה, יוטט, כי מקרה בני האדם, או מקרה הבהמה, או מקרה אחד להם כמות זה כן, מות ורוח. מותר האדם מן הבהמה, הוא שואל? עין. כי הכל הבל. זאת אומרת, התובנות הפילוסופיות שאתה וקאנט ומי שתרצו הביאו, אין הבדל בין האדם לבין הבהמה, בסופו של דבר, אין שום משמעות, עת לכל מו, מה? אין הבדל. הכל הולך אל מקום אחד, היה מן האפר והכל שב אל האפר, והמוות לתפיסתו או ברגע הזה שלו, מעיין את המשמעות, מעיין בלשון אין. פסוק אף ב', רגע, וראיתי כאין טוב, אני רק אסיים את הפרק, וראיתי כאין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו כי הוא חלקו, כי מי הביאנו לראות במה שיהיה אחריו? אז מתוך הייאוש בא השמחה. אין טוב מאשר ישמח אדם במעשיו כי הוא חלקו, כי מי הביאנו לראות במה שיהיה אחריו? דווקא בגלל שאין לך מה לעשות, והכל מוות, אז לפחות תשמח. עכשיו, אנחנו נמצאים, אם קודם היינו... כן, אז תראו, יש לנו פה כל כך הרבה מסקנות מתבקשות ולוגיות מהמהלכים שהתחילו כספירלים, ועכשיו יוצאים כמו זיקוקים, כמו חותרים, מצד אחד מסקנת המוות, ומצד שני מסקנת החיות, כי אם ממילא נמות אז בואו נחיה. ואנחנו, לכן לא סתם כשאשר פרשנים, וגם כשחזל וגם פילוסופים מתמודדים עם הטקסט הזה, הם לא יודעים מה לעשות איתו, כי הוא מתחיל לגלות סימני הטקסט, מגלה סימני סכיזופרניה. ולכן גם באמת חוקרים, קל להם לומר שיש פה כמה ישויות. באיוב זה מגולם בדמויות, מבחינה ספרותית. זה מקל עלינו כקוראים. וכאן אין ויומר ויומר. אז או שזה הגיגים פנימיים של אדם, עם מנעד של רגשות ותובנות לוגיות, או שיש פה איזשהו דיאלוג סמוי. אני רגע קופצת ככה, כדי שנהיה בבסט אוב. בסדר? כי אני רוצה להספיק קצת גם פרשנויות. אוקיי. פרק וב. יש רעה, יש רעה, הנה כבר התחלה טובה. יש רעה שראיתי תחת השמש ורבה היא על האדם. איש אשר ייתן לו אלוהים עושר ונכסים וכבוד, ואיננו חסר לנפשו מכל אשר יתאווה, ולא ישליטנו האלוהים לאכול ממנו, כי איש נוכרי יאכלנו, זה הבל וחולי רע הוא. אם יוליד איש, כן, היה לנו דוגמת עושר, לא יעזור. אם יוליד איש 100 שנים רבות יחיה, ורב שיהיו ימי שנה, ונפשו לא תסבע מן הטובה, וגם קבורה לא הייתה לו, אמרתי, טוב ממנו הנפל. כי בהבל בא, בחושך ילך, ובחושך שמו יחוסה, גם שמש לא ראה ולא ידע, נחת לזה מזה. אילו חיה 1,000 שנים, פעמיים וטובה לא ראה, לא אל מקום אחד, הכל הולך. אבל כמובן שומעים את ההקצנה, כן? חיה 1,000 שנים, כן? אנחנו באיזה ייאוש מאוד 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 גדול. טוב פרק זין, טוב שמן טוב, טוב שם טוב משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. רגילים לומר טוב שם טוב משמן טוב, נכון? ואנחנו נהנים נורא מהפסוק הזה, אבל ההמשך שלו מעיד על ראשיתו, יום המוות טוב מיום היוולדו של האדם. כאילו נקבע כשהוא נולד יום המוות? לא, שכאילו יותר טוב. כן, זאת אומרת, ואז את מגלה שתחילת הפסוק, עיקרה, זה כדי לשפוך אור על המשך הפסוק, שבעצם יום המוות לאדם יותר טוב ויום היוולדו, טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן את ליבו. שוב, יש באופן פרדוקסלי, המקום שבו מוצא קהלת משמעות, היא בסוף, ורק מתוך הסוף נחלצת אולי המשמעות. אני מרגישה שלאט לאט אנחנו נדחקים לאיזה מקום שאחרי תובנת המוות, שהפשיטה שלה, אז מה המשמעות, למה אנחנו פה? תובנת המוות מגרדת אולי טיפה בנפש, כן, את תחושת המשמעות. אני קופצת רגע, ואני רוצה
להגיע לסוף. לפרק האחרון, כי אני רוצה עוד להספיק כמה דברים. הפרק האחרון, פרק י' א', אם אני צודקת? י' ב', סליחה. פרק י' ב', רגע, סליחה שאני גוללת ככה. אוקיי. פרק י' ב', אני צריכה אותו פעמיים. פעם אחת, כי הוא מדבר על ה... אתה יכול להביא לי מים אם אתה כבר נחמד? תודה. אבל יש באמצע עוד רגעים דווקא לא. מה היית רוצה לקרוא? נגיד, שלח לי תמיכה לפני המים. זה פרק ח', נכון? י' א'. י' א'. אז יש לנו פה special requests מהקהל. י' א', שלח לך מיכל לפני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אז זה פסוק נהדר. כי אם תאמין, נהדר. נכון? מה? אם תאמין, תצליח. בכל מיני דברים. זה... יכול להיות מעשים טובים. זה אי אפשר לדעת. גם כן משהו מהגדים. אבל רגע, תן חלק לשבעה גם לשמונה, כי לא תדע מה יראה לארץ. יש מפרשים את זה, תחסוך. או תהיה נדיב, כי אתה לא יודע מתי אתה תרצה, אז מצד אחד שלח לך מחה, ומצד שני אולי תשמור לעצמך. אם ימלאו שוב אנחנו במרחב, אם ימלאו אהבים גשם על הארץ יריקו, ואם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון מקום שיפול העץ שם הוא, שומר רוח לא יזרע, ורואה באהבים לא יקצור. כאשר אינך יודע מה דרך הרוח, כי עצמים בבטן ומלאה, ככה לא תדע את מעשה אלוהים אשר יעשה את הכל. ולכן שלח לך מחה, זה לא... בתקווה שהוא יחזור, אלא כי אין לך מושג מה יהיה. וזה שוב, המשחק הפילוסופי הזה בין זה, בין, כהנחת יסוד, או כאילו כמסקנת ביניים שהגענו אליה שאין משמעות, ועכשיו מתוך זה שאין משמעות, אז מה אני עושה? ואני עלול ליפול לבור הפרדוקסלי שדווקא בגלל שאין משמעות, אז אני כן מוצא משמעות בדברים, כי אם עם אלה אין תוחלת, אז אולי אם אני כבר פה, בכל זאת אני אעשה עם זה משהו. אבל, וזה לופ אינסופי, ואנחנו מרגישים את התנועה המעגלית הזאת, לא רק של הנחלים, ולא רק של הרוח הסובב, אלא של הדעת, שכל כך קשה לה. מתוק האור, וטוב לעיניים לראות את השמש, זה ציטוט חביב עליי, כי זה באמת לאה גולדברג משתמשת בו הרבה. כי הוא אומר טוב ללכת לבית אבל, כן. אז גם את זה קצת יבטאו את המשמעות של זה. נכון. כאילו המשמעות שמייחסים לזה, כאילו עדיף לנחם את האבלים מאשר לשמח את החתן והכלה. הוא בא יותר ממניע אגואיסטי, כי שם אתה מבקר במקום שהוא הכי קרוב לקצת משמעות. נכון. את המשמעות אתה מוצא בבית האבל ולא בשמחה. השמחה זה הבל. במוות שם יש את המשמעות. תרפיה לבן אדם שהלך כאילו לבית אבל. אתה יודע שפעם, תפו באמת, כשהייתי אמא צעירה, כבר הסתובבתי עם עומר בעגלה, כבר לא היה לי מה לעשות איתו, וזה אבא של איזה חברה רחוקה נפטר, והוא היה רעב נורא, וזה היה ממש ליד, ולא היה לי, קצור, באתי לשבעה כדי לאכול את כולו. מצאתי שם נחמה. נו, לא היה לי כלום עליי, והיינו עייפים שנינו, וזה בסדר. אבל יש גם את המשפט שאתה בא לנחם ויוצא מנוחה. בדיוק, ויצאנו מוסווים. לא, אבל בעצם איך הפרק, יש הרבה פסוקים, יש כאן... אז פה באמת פרק י' ב' מהבחינה הזאת הוא שונה. י' א' מוביל אותנו ל' ב'. עם שנים הרבה יחי אדם, כולם נשמע. עם שנים הרבה... יזכור את ימי החושך. יזכור את ימי החושך. או הנה, בדיוק, עכשיו... עכשיו... נכון, הוא בתנועה... הוא כל הזמן בתנועה בין כתבים, וכל המסקנות נשמעות הגיוניות גם, נכון? אבל כל זה קיים, באמת בערבוביה בחיים, זאת אומרת, זה לא... נכון, וכשאנחנו קוראים את זה ככה בקהלת, זה בא באיזה מנה קדושה מאוד, אבל בחיים... נכון, אנחנו מדי פעם חושבים את המחשבות האלה, מבליחות תוך כדי נהיגה כזה או שטיפת כלים. פרק י' ב' הוא שונה משתי בחינות. אחת, שהוא כן מציג משהו ליניארי. בשונה מהפרקים הקודמים, שכל הזמן היה בהם משהו סיבובי, הפרק י' ב' מתאר משהו ליניארי, ובאופן, בפואטיקה מאוד יפה בעיניי. ודבר שני שהוא שונה בו, זה
נגיעה אמונית, שהיא זאת שהצילה את הטקסט הזה מלהיזרק החוצה. כבר בסוף י' א'. כי הכל הנה אין במשפט. זה לא נדיר בטח. ואז זה לא שונה מקודמים, אבל בואו נראה רגע. וזכור את בוראיך בימי בחרותיך, אז אשר לא יבואו ימי הרעה והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. רגע, יש פה סדר, ליניארי של האדם, זה לא נולדת ותמות, אלא רגע יש תקופות חיים. כאילו מותחים רגע, ימי בחרותיך שאתה צעיר יותר. אגב, אם באמת אנחנו הולכים לפי פרשנות חז"ל שאומרת ששלמה כתב את שיר השירים בצעירותו, כנער מאוהב, ואת משלי כאדם מבוגר יותר, ואת קהלת בזקנתו, אז אני חושבת שזה גם מתכתב, עם מה שנקרא כאן, עם תקופות החיים. בימי בחורותיך. עדף בחורותיך. עד אשר לא תחשך השמש, והאור והירח והכוכבים, ושבו האבים אחר הגשם. זאת אומרת, ימי בחורותיך, הימים שאתה צעיר, אלה ימים שאתה מרגיש שהכל יציב ובמקום, ופורח והגיוני. עד היום, שבו יזו שומרי הבית, והתעוותו אנשי החיל, ובטלו התוכנות כי מעטו, וחשכו הרועות בערובות, וסוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה, ויקום לכל הציפור, וישחו כל בנות השיר. התיאור היפה הזה הוא תיאור, אחד היפים בעיניי, של זקנה. שומרי הבית הם הרגליים, אנשי החיל הם הידיים, התוכנות השיניים, מעטו וחשכו הרועות בערובות עם העיניים, סוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה, אפשר ממש לראות את הגב המתכופף, ויקום לכל הציפור וישחו כל בנות השיר, שכבר קשה אולי לשמוע. גם מגבוה ייראו וחתחתים בדרך, ויענץ השקט ויסתבל החגב, ותפר האביונה, כי הולך אדם אל בית עולמו, ויסבבו בשוק הסופדים. עכשיו, התיאור בעיניי כל כך יפה הזה, רגע, מייצר פה כן איזשהו תהליך חיים. איזשהו הבדל בין אדם צעיר לאדם מבוגר, לאדם זקן. זה לא איזה איבחה של פער פילוסופי בין חיים למוות, כאילו של רגע אחד. אדם עובר כברת דרך. וישוב האפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל אלוהים אשר נתנה. הבל הבלים, אמר הקהלת, הכל הבל. ויותר שהיה קהלת חכם, תראו איך יש פה שינוי גוף שלישי, דיבור עליו, עוד לימד דעת את העם ואיזן וחיקר, תיקן משלים הרבה. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ, כלומר דברי טעם, וכתוב יושר דברי אמת. דברי חכמים כדורבנות, אך המשמרות נטועים בעלי אסופות, ניתנו מרואה אחד. ויותר מהם הבני היזהר, היזהר עשות ספרים הרבה, אין קץ ולהג הרבה יגעת בשר, כן? עכשיו אני בשבוע הספר, הבדיחה של הסופרים זה שהיזהר עשות ספרים הרבה. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי את כל מעשי האלוהים יביא במשפט על כל נעלם, עם טוב ועם רע. וגם בספרים וגם בספריה, שוב מצוטט פסוק י' ג' הפסוק האחרון, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מתנוצב שמו, כי זה כל האדם. והפסוק הזה, זה הפסוק שמשרבל את כל הטקסט. זה הפסוק שאומר, זאת המשמעות. קיום המצוות. עכשיו ליבוביץ' והרמב״ם יגידו, נקי ורזה, זה מה שזה, קיום המצוות, אל תחפש שכר, ואל תחפש משמעות, ואל תחפש היררכיה, ואל תחפש קטרזיס או הנאה. אחרים יחפשו, כן, משמעות או העדפה של מצווה כזו או אחרת, כן, חז"ל, יש להם לפעמים דיונים כאלה, מה המצווה הכי חשובה. כן, אנחנו מכירים מאוד את התשובה, ואהבת לרעך כמוך, פחות מכירים נגיד את התשובה על קורבן תמיד, שזה אחד החכמים טוען, אבל הם משחקים בלתת עדיפות. והתשובה של קהלת, אין דיונים. אין, את המשמעות אתה לא תמצא
בפרשנות שלך מול העולם, בהתבוננות שלך במקום מול העולם. יש סט חוקים ומצוות שהוא לא נובע מתוך העולם, והוא לא נובע מתוכך, הוא נובע מתוך דבר אחר, או בפן אחר של אותו אחד שאחראי על הבריאה, שאתה לא התייחסת אליו עד כה. ואפילו אין הבטחה שמכאן תמצא את המשמעות. זה מה שאתה צריך לעשות. אוקיי. עכשיו, אני רגע רוצה לעלות קומה. ראינו, ביקשנו, אמרנו שלב ראשון, שנראה את הטקסט הזה, נבין את מגוון הסתירות שבו, ונבין גם למה בסופו של דבר נכנס. הקומה השנייה שאני רוצה להתייחס אליה, זה באמת להתייחס לפרשנויות, ולראות מה עשו הפרשנים עם הטקסט הזה לאורך זמן. אבן עזרא אומר, פרשן מימי הביניים, עיקר הצורך שיראו בדברי שלמה בספר הזה דברים קשים. זה בסדר. דבר ויומר, ההפך הדבר, בעבור זה אמרו חכמי ישראל ז"ל, ביקשו חכמים לגנוז ספר קהלת. כן, כמו שאמרנו, מפני שדבריו היו סותרים זה את זה. ואז האסנס של הדבר, כן? תלמידיו חיברו הספר, אמר אחד כפי מחשבתו, וזה איננו נכון כלל, כן? זה לא שיש פה הרבה דיאלוגים, כן? יותר שהיה קהלת חכם, והנה הוא אדם אחד. העיד הכתוב על שלמה שאחריו לא יקום חכם כמוהו, ידענו שאין בדבריו הפך. רק הם כולם נוכחים... אני אשתף אתכם בטקסט. הם כולם נוכחים למבין וישרים למוצאי דעת. זאת אומרת, זה הפתיח של אבן עזרא. לפרשנות הוא אומר, קודם כל הוא אומר, אני יודע שחז"ל רצו לגנוז את הספר הזה. זה דבר אחד שאומר. דבר שני שאומר, אני יודע שיש כאלה שטוענים שזה הרבה אנשים, שזה דיאלוגים. אוקיי, עכשיו הוא אומר, זה לא דיאלוגים, ואני יודע שזה איש אחד, כן? אני משתפת לכם תוך כדי, אני יודע שזה איש אחד, ויש פה חוכמה, ואת החוכמה הזאת אני רוצה ללמוד איתכם, אוקיי? אז זה פרשנות אחת שאומרת, אין פה הרבה אנשים, יש פה איש אחד מאוד חכם, אם אתם לא מבינים בעיה שלכם. בסדר, זאת עמדה פרשנית, שהחוכמה היא בטקסט. אני קוראת מדוקטור מיכאל פוקס עולם התנ"ך, בסדר, אני מביאה ממגוון עולמות. יש להימנע מלכפות על הטקסט אחידות ועקביות שאין להם אחיזה בכתובים. קהלת מתבונן בחיים, בכל המעשה אשר נעשה תחת השמש, והחיים שהוא רואה מלאי סתירות, הוא רואה פרדוקסים, שבקנותו חסרת הפשרות אינו יכול לתרצם, לא כדי להתאימם לשיטה פילוסופית עקבית כלשהו, ולא כדי להביאם לידי הסכמה עם אמונה דתית, הוא מודע לחוסר העקביות שלו עצמו. עכשיו, כמו או בדומה לאבן עזרא, הוא מסכים שזה אדם אחד, אבל אבן עזרא טוען שיש פה איזושהי תפיסה פילוסופית גבוהה שאנחנו צריכים להבין, ופוקס אומר משהו אחר, הוא אומר יש פה משהו מאוד ארצי, כולנו רואים, מתבוננים בחיים מלא הפרדוקסים, כמו שאת אמרת. ולא רק זאת, אלא שהטקסט הזה הוא כל כך צפוף, תראו לעצמכם שאנחנו היינו עוברים עם מסננת על כל מחשבות הפילוסופיות שלנו, על יש טעם, אין טעם, זה באמת נראה כאילו אנחנו קצת מעורבבים, נכון? אבל באמצע יש לנו גם, קניתי בסופר אקונומיקה או לא, ווואי, אני חייב לזכור לשלם את ה... ואז זה נראה קצת יותר רופף. כל המחשבות הפילוסופיות הקשות. והוא מראש מוותר, כי עמדה פרשנית, הוא מוותר לניסיון למצוא קוהרנטיות בדבריו של קהלת, איזושהי אידיאולוגיה או פילוסופיה אחידה. לעומת שניהם, אומר הרב יואל בן נון, בן זמננו כמובן, מכל זה התגבשה אצלי המסקנה שיש ארבעה קולות בוויכוח הזה. העמל, החכם, הנהנתן, ומולם מופיע במהלך הוויכוח המתוכנן קולו של יראי האלוהים, שנשאר לבדו מלא מוות. כלומר, הוא מקטלג רגע את כל האמירות, ואומר יש פה בעצם ארבעה טיפוסים או ארבעה קולות,
המלך החכם, כמו שאתה ככה קודם פילחת מאוד בעדינות, הנהנתן, השמחה והבעיה, וירא האלוהים, שהוא זה שדורש את המשפט, הוא זה שרואה את הבריאה. העמדת כל הערכים במבחן אל מול המוות, מה יעשה בכל כוחי וחוכמתי האדם שיהיה אחריי, אחת ההוכחות למבנה מתוכנן, שהמוות נוכח בו מתחילה ועד הסוף. בהתחלה שולט סגנון העני ואימו הייאוש, ובסוף דווקא בתיאור הגסיסה מהמוות, נעלם אני ומשתלט גוף שני יחד עם יראת האלוהים. עכשיו, מה שמציע פה יואל בינון, חוץ מארבעת הקולות, הוא מציע פה איזשהו מהלך רטורי מתוכנן. כל הבלבול הזה שלנו את הדברים, הוא חלק מהדבר הזה שאמור, אנחנו יחד עם קהלת מגיעים לייאוש, ומתוך הייאוש מגיעים לברירה היחידה להתמודדות עם המוות, והיא האמונה, בדיוק. קיום המצוות, האמונה, הברירה היחידה, זאת אומרת, אחרי ש... ואז אין כאוס מחשבתי. זה נראה לכם כמו כאוס מחשבתי, אבל זה רטוריקה שעיקרה לנפות את כל האופציות, במפגש עם המוות. דוקטור רוני מגידוב, מציעה, מאירה זרקו, דווקא על המקום של השמחה, בתוך הטקסט. נכון, רוני, מורתנו הנהדרת. אחת ויחידה. אז נקשיב רוב קשב למה שהיא מציעה. השמחה, רעיון מרכזי של הספר, שמח ותהנה, אך לא כמשהו הולך רסן, זכור, יש עמוד שדרה בעולם, שבזמן כלשהו לא ידוע, יבוא עםך חשבון ועם פועלך. זכור שיש מעליך, ויש עמות מידה על פי אנטישפט. מי שזוכר את עבדת מותו, ידע להוקיר את החיים. יזכור למצות אותם, וישכיל להרחיק מהם את התפל וחסר המשמעות. ואז מתוך זה מגיעים לשמחה. אנחנו שומעים הרבה, אתם יודעים, על סיפורים, על מישהו שיודע שמותו קרב, ופתאום זה מוציא ממנו אינטימיות המשפחה, רצון לעשות דברים. כאילו שעד שלא קיבלת את בדיקות, את תוצאות הבדיקות, לא ידעת שתמות. כן? אנחנו חיים באיזו תודעת, כמו ימי בחרותיך, אני ואפסי עוד, הנצח. תכף אני אספר לכם על זה סיפור קצר. אני רגע אדלג על תבואת השיגעון, ועוד רגע נחזור לראה את מעשה האלוהים. שני... אני אתחיל בשירי סוף הדרך. בסדר? תהפכו את הדף. מה זה? בדף כזה? בדף, בוודאי. כן, הנה, יש לי בשפר. אין שום בעיה. יש לי חברותה. אפרופו, חברותה או מיטותה. אוקיי. מתקשר. אוקיי, שירי סוף הדרך. לאה גולדברג כותבת את השיר הנפלא הזה. רואים בזום את הטקסט? תהננו? לא? לא. רגע, הנה. עכשיו רואים? כן. יש, אוקיי. לאה גולדברג כותבת את השיר הזה היפה. אני למדתי אותו בכיתה י"ב. כולנו למדנו אותו, נכון? ואני אמרתי למחנכת, שהייתה גם המורה לספרות, נו, רק בסוף החיים אז לומדים שחדש כל יום תחת השמש, והיא ענתה לי, בצדק, אז בשביל זה את לומדת עכשיו בגיל 16, בסדר? הדרך יפה עד מאוד, אמר הנער. וממש אפשר לראות רגע עוד סליחה, איך זה יושב על התבנית של פרק י"ב, ועל כל יום תחת השמש, ועל הפרשנות שלה, זאת אומרת, אני לא נותנת אותה כאופציה נוספת לתכלית. הדרך יפה עד מאוד, אמר הנער. נויה, אנא להגדיל את הטקסט. הם צודקים? זה בסדר. הרובות העיניים, הכל בסדר, חברים, הכל בסדר. הדרך יפה עד מאוד, אמר הנער. הדרך קשה עד מאוד, אמר האלם. הדרך ארכה עד מאוד, אמר הגבר. ישב הזקן לנוח בצד הדרך. צובעה השקיעה סביבתו בפז ואודם. הדשא מבהיק לרגליו בטל הערב. ציפור אחרונה של יום מעליו מזמרת, התזכור מה יפתה, מה קשתה, מה ערכה הדרך. אמרת יום רודף יום ולילה לילה, הנה ימים באים בלבך אמרת,
ותראה ערבים ובקרים פוקדים חלוניך ותאמר, הלא אין חדש תחת השמש. והנה אתה, בא בימים, זקנת וסבת, וימיך ספורים ויקר מניינם שבעתיים, ותדע, כל יום אחרון תחת השמש, ותדע, חדש כל יום תחת השמש. בחתרנות מופלאה. ממש. למדני אלוהי, ברך והתפלל על סוד עלי קמל על נוגה פרי בשל, על החירות הזו, לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל. למד את צפתותיי ברכה ושיר הלל, והתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל, לבל יהיה יומי היום כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. אותו האל שבקוהלת, הפתרון זה לקיים את המצוות הלקוניות שלו, היא מבקשת כאן את החידוש, את ההתחדשות. והחידוש וההתחדשות הם לא בזיקוקים, הם ביומיום, ביכולת להתבונן. גם במצוות יש את זה. כן, יש את זה. כי מעצם העובדה שאתה כל רגע צריך לראות מה אתה אוכל ולראות. נכון. ולראות איזה פרח ולראות על זה, יש את העניין הזה של להיות קשוב לעולם ולהתחדש. נדע, זאת אומרת, את שואלת גם בתפילה וגם במצוות, את אומרת, אני רוצה למשמע אותם. זה לא אומר עבור האדם הדתי, שאם אני לא אמצא משמעות, אני לא אקיים אותם. לא, בזה יש משמעות. אבל בזה יש משמעות. בדיוק. עכשיו, אני רוצה כאילו לחזור אחורה, כאילו כי אנחנו בעצם כבר, יש לנו כבר איזושהי תמונה, ואני רוצה לחזור לעניין הסדר, כי היו פה כל מיני סדרים. בסדר? ואמרנו שלא ניכנס למיקרו של הטקסט, אלא למקרו. אני רוצה לקרוא איזשהו טקסט שכתבתי פעם ל-929. ספר קהלת הוא ספר שמתבונן בחיים. רגע, לקהל הנאמן בבית, אנחנו גם נעשה שיתוף מסך. נכון. אוקיי. למה קוראים לקוטב, אתם יכולים להיכנס לזה מוגע. למה קוראים לקוטב הדרומי אנטארקטיקה? ספר קהלת הוא ספר שמתבונן בחיים ומוצא בהם ניגודים מעוררי תהיות. צפון מול דרום, חוכמה מול טיפשות, עושר מול עוני, עבר מול עתיד. את תהיות הניגודים מנסה הספר לארגן בכמה קונסטרוקציות, שלכולן בסופו של דבר מסקנה אחת. הבל הבלים, הכל הבל. קונסטרוקציה אחת, תוך התבוננות בטבע, היא ארגון של ניגוד מול ניגוד, צפון מול דרום, שקיעה מול זריחה. וכיוון שהם מקזזים אחד את השני, חוסר משמעות. אגב, באמת, למה קוראים לאנטארקטיקה אנטארקטיקה? יש דוברי לטינית בקהל? חופשי. לא. איך אומרים דוב בלטינית? ארקטי. דוב ארקטי. דוב, כלומר, הם הסבילנו וראו את הדובה הגדולה, ואמרו, הנה ארקטי. מה הנגד של ארקטי? אנטי ארקטי. אנטארקטיקה זה אנטי ארקטי. בסדר? אז ככה אנחנו מסדרים את העולם. קונסטרוקציה שנייה, היא ניסיון לקבוע עדיפות של קוטב אחד, על משנה או לפי איזשהו פרמטר ערכי, כן? לא רק כי הם עומדים זה מול זה, אלא כי זה יותר טוב מזה. אמת, צדק, יתרון, וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסיכלות, כי יתרון האור מן החושך, זה יותר טוב מזה. לכאורה נובע שערך אחד נכון ממשנהו, ולכן השני מבוטל, לא רק מעצם זה שזה עומד זה מול זה. אלא שמגדל הקלפים הרטורי פעם אחר פעם מתמוטט, אין יתרון לא לחוכמה ולא לאושר ולא לשמחה. כל מה שחשבנו שהוא יותר, הוא לא יותר. למה מקרה אחד יקרה את כולם? המוות מבטל את היתרון של ערך אחד על פני האחר. קונסטרוקציה שלישית, זה ארגון במרחב הזמן. עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת להגרוג ועת לרפוא. לכל הניגודים יש לגיטימציה ערכית, כן? לרפוא זה טוב, לרקוד זה טוב, לספון זה טוב, אבל אין פסול, לא במלחמה ולא בשלום, אבל התנאי לאפשר את הקיום המקביל, זה מרחבי הזמן, וזה קונסטרוקציה.
שנמצאים בזמנים שונים. והרעיון הזה דומה לארגון בספר הבריאה, דיברנו על זה, עיקר המעשה הוא בידול וארגון. אני רוצה להציע עוד עיקרון אחד, והוא העיקרון המעשי של הבלגון. גיא, הבן שלי הקטן, אמר לי לפני כמה זמן, אמא, אל תסדרי עד שבלגנתי. וזה עיקרון. לתת מקום לזה. יהודה עמיחי כותב, וזה מופיע בפניכם, ומופיע גם בפני הקהל הנחמד בבית. רגע, אני פותחת לכם את עמיחי. אני חושבת שאני עושה את זה. את כל ה... אוקיי. טוב, תסלחו לי רגע, אתם תאלצו לקרוא איתי פשוט. בסדר? זה מולכם. אתם רואים את הטקסט? יהודה עמיחי בשיר? לא? אוקיי, share screen. אוקיי. והוא כותב כך. אדם בחייו, זה מתוך שעת החסד 82. אדם בחייו, אין לו זמן שיהיה לו זמן לכל. ואין לו עת שתהיה לו עת לכל חפץ. פועלת לא צדק שאמר כך. אדם צריך לסנוע ולאהוב בבת אחת. באותן עיניים לבכות, ובאותן עיניים לצחוק. ובאותן ידיים לזרוק אבנים, ובאותן ידיים לאסוף אותם. לעשות אהבה במלחמה ומלחמה באהבה. לסנוע ולסלוח, לזכור ולשכוח, לסדר ולבלבל, לאכול ולקל את מה שהיסטוריה ארוכה עושה בשנים רבות מאוד. אדם בחייו אין לו זמן, כשהוא מאבד ומחפש, כשהוא מוצא ושוכח, כשהוא שוכח הוא אוהב, כשהוא אוהב הוא מתחיל לשכוח. ונפשו למודה, ונפשו מקצועית מאוד, רק גופו נשאר חובב תמיד, מנסה וטועה, לא לומד ומתבלבל, שיקור ועיוור בתענוגיו ובמכאוביו. מות תאנים ימות בסתיו, מצומק ומלא עצמו ומתוק. העלים מתייבשים על האדמה, והענפים הערומים כבר מצביעים אל המקום שבו זמן לכל. אני לא רוצה, הוא אומר, שיהיה את הסדר הזה. אני מת על הבלבול, מת במובן טוב. זה החיים, זה החיות, זה שם התשוקה ושם הארוס. חז"ל אומרים, כן, במדרש קהלת רבה, מה זה העת לכל דבר? זה לא מופיע אצלכם. איך יודעים מתי זמן לכל דבר? אומרים, עת שלום בשלום, עת מלחמה בשעת מלחמה, עת לסנוע בשעת מלחמה ועת לאהוב בשעת שלום. נו, מה הטעם לשלום בעת שלום? מה הטעם בשמחה בשעת מלחמה? האתגר זה כינון מציאות חדשה באמצעות אי הסדר. לבלגן וכמו עמיחי להגיד שאני רוצה מלחמה בשלום, בשלום במלחמה. לאהוב דווקא עכשיו, לעשות קצת גלגלים אבל לעשות אותו בהיגיון. בתוך השנאה הזאת למצוא מקומות של אהבה. וזה עיקרון בלגון אני חושבת נורא מעניין ש... לפחות עבורי, מתחבר מאוד לדברים שלאה גולדברג כותבת, על ההתחדשות הזאת ועל המקום שלא רוצה לשכפל או למצוא נחמה מתוך הייאוש, אלא באמת מוכן להתרגש שוב ושוב מחדש. כן. אני רוצה להשמיע שהוא שהיא דנה אחרת. בעיניי, הספר הזה הוא ספר מופלא, וזה עולה לתוך כדי הבריאה הזאת. קראתי אותו שנים, הוא ספר שמחייב את החיים באופן פרדוקסלי. הרי המשמעות אחרי שקורא את הספר הזה, עולה בדעתך בשביל מה אתה צריך לחיות. אמור לזה שהוא קומנדמנט, חביבי, הכל חרה, חבל לזמן, קח את נפשך בידך ותתאבד. יש לו סופר שהיה גם פילוסוף חשוב, אלברט קאמי, כתב ספר בשם המיתוס של סיזיפוס. שבו הוא אומר שהשאלה היחידה שבן אדם רציני צריך לשאול את עצמו זה למה אני בכלל צריך לחיות. הרי החיים הם לא גן עדן, כולם יודעים אותם. וההכרעה אם לחיות או לא לחיות היא הכרעה מהותית. וכשאני חוזר לקהלת, עצם העובדה שבסוף הסוף קהלת הוא לא מוצא את הכל חרה, הלמוד העניין, שמה, אין טעם, שום שמחה אין בזה. ואני מוצא בסוף דבר הכל נשמע את אלוהים ירד וכולי וכולי וכולי. אם אתה באמת רוצה למצוא בעצמך את הכוח, להמשיך להיות, למרות
חוסר הטעם, משום שאתה צריך לחיות. כך מגזר עליך טוב או רע, שמחה או לא שמחה, הולך סובב, לא סובב, שם שדורחת, אתה צריך, אם אתה רוצה לשאוב כוח, אם אלוהים זה גם הכוח לחיות. זאת אומרת, באופן הפרדוקסלי ביותר אתה אומר זה הספר הכי אמוני שיש. הכי אמוני שיש. וזה הרע, אני חושבת, מאוד מעניינת. אני אחזור רק על הדברים לטובת הדברים. נאמר כאן שזה באופן פרדוקסלי דווקא הספר הכי מלא חיים. עם כל הפילוסופיה ועם כל הייאוש והזכורי המוות בסופו של דבר, הוא מחייב אמונה. מצוות הן פרקטיקה של אמונה. הוא מחייב חיים. הוא מחייב חיים. הוא מחייב חיים. וכדי באמת שיהיה את הכוח להמשיך ולחיות קצת אמונה. אתם יודעים, אני משערת שכל אחד מאיתנו באיזשהו רגע בחיים, כן? בגדול אנחנו די על אוטומט, נכון? קמים, סרסחים שיניים, מתניעים, קפה, קפה, קרוב, קפה. אבל יש רגעים שאנחנו נדרשים... כל אחד עם שלו, כן? להפעיל את השריר אמונה הזה, להגיד יהיה בסדר. לי סתם, זה רגע מאוד כאילו זכור, הייתה לי פרצי הדיסק, וחודשים הייתי במיטה, וממש הרגשתי את היום הזה שאמרתי לעצמי, יהיה בסדר, יהיה בסדר. כאילו, ואז התחלתי ללכת, והתחלתי, אז זה כאילו, אנשים יש להם צרות יותר גדולות מפרצי הדיסק. זה תמיד יותר, זה אלטרנטיבה יותר טובה מאשר ההפך. בסדר, הנה, פה על הטולוטומט שלי יהיה בסדר, אבל באמת... לא, אבל לא כולם אומרים שיהיה בסדר. לא ברור שיהיה בסדר, לא יודעת. צריך להאמין. שני שירים. זה יהיה שיר, מדרש ושיר. אז תהיו איתי עוד קצת החברים בזום. אני רוצה לקרוא לכם, לשיר איתכם, רגע, איפה זה? שיר אחד שקוראים לו שיר סתיו. עמוס קינן כתב את המילים, ואריק לוי מבצע אותו. פתאום שומעים אותך פחות. וקוראים לו... נויה, לא שומעים אותך. עכשיו שומעים? כן. ורואים את המילים של השיר? כן. כן. כל הנחלים הולכים לים. בדיוק, אוקיי. אז אנחנו נשאיר אותו, כי אנחנו מבינים למה, נכון? כן. בואו נראה איך זה עובד לנו, ואחר כך נשאיר עוד שיר אחרון לסיום. כל הנחלים הולכים לים, ולי כבר אין לאן ללכת. אני עכשיו מצב קיים, ואת היסטוריה מתמשכת. כל העצים לבשו ירוק, אני לבשתי ג'ינס וכובע, עכשיו הכל נראה רחוק. רוצה... אתם שרים בלי מילים ואתם לא אומרים כלום? אוי ובוי, אוי ובוי לי. ואני לא מבינה למה אתם לא שרים. כל הנחלים הולכים לים, ולי כבר אין לאן ללכת. אני עכשיו מצב קיים, ואז היסטוריה מתמשכת. כל העצים לבשו ירוק, אני לבשתי בקורה. עכשיו הכל נראה רחוק, רוצה לדעת למה טובה. השושנים פרחו אתמול, אבל אתמול ברק לרדה, היום התחיל ברגל שמאל, וגם האהבה כבר מתה. כל הכבוד לנחלים, כי הם יודעים לאן ללכת, והעצים והעלים, הם יודעים מתי יש את הלכת. שלום, שלום. שלום, אהובתי. אני חוזר לי אל תגידי, אם נשתה אני אינני, כל העצים לבשמי ארון, אני לבשתי ג'ינס וכובע, עכשיו אני נראה רחוק, רוצה לשחת לך.
למה זה כזה יפה? יש פה מקהלת וג'ינס וכובע, והכל יושב ביחד יפה לו בתוך השיר. מי כתב? כן. אני בשידור? עכשיו, אני רגע לפני השיר האחרון, ככה. נויה, מי כתב את כל הנחלים? את כל הנחלים, עמוס קינן. תראו. יוחנן זרעי. בפסוק זין, בפרק זין כתוב, ראה את מעשה אלוהים, כי מי יוכל לתקן את אשר עיוותו. חז"ל, אתם יודעים, לקחו איזה פסוק שהם רוצים, ועשו איתו מה שהם רוצים. והייתה להם איזושהי אג'נדה מוזרה של לשמור על העולם. מה שהיום קוראים אקולוגיה, קיימות, אחריות. והאג'נדה הזאת, יש בעיניי המון מהדבר הזה של החיים. להבין שיש לי בית, לא משנה אם זה ארבעה קירות, או חלקת אדמה, או העולם, ואני מופקד אליו כרגע, ויש לי תפקיד בתוך הדבר הזה. ואומר המדרש, ראה את מעשה האלוהים, כי מי יוכל לתקן את אשר עיוותו? כן, זה הפסוק. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, נטלו, והחזירו אל כל עניין, אילני גן עדן, ואמר לו, ראה מעשי כמה נעים המשובחים הם. כל מה שבראתי, בשבילך בראתי. זה לתת משמעות, זה להגיד מישהו, אתה חבר משמעותי בקבוצה, אי אפשר בלעדיך. תן לעשות שלא תקלקל ותחריב את עולמי, כי אחרי הכל זה עולמי. ושאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. אבל בקרקס, מי שמקרקל. יש פה פרסומת סמויה לספרי, מי הרס את הקרקס בהוצאה עצמו רביטן, במוצאי שבת, אני חותמת בדוכן, בסרונה, אבל זה ממש פרסומת סמויה. זה ספר לילדים? זה ספר ילדים, כן. בהשראת... מה? בשרשת תשלחי בדואר? אני אספר לכם שקוראים לו מי הרס את הקרקס, פשוט. בזמור הביטן, אני חותמת במוצא שאם אתם רוצים. נו טוב, אנחנו לא נגיע לסוף. אבל לא נגיע. אז פשוט תבואו, פשוט בכל חנות הספרים, וניפגש בכל מקרה. אז המופלאה, באמת המזמוראית המופלאה, נעמי שמר, כתבה את שירת העשבים, ונדמה היה לי, לא רק בגלל הקשר למדרש, אלא בגלל המשפט שלכל אדם, או המחשבה שלכל אדם יש ניגון. עם כל חוסר המשמעות, בסופו של דבר, ביומיום שלנו, כשאנחנו לא פילוסופים, כשאנחנו לא שגרה, סתם עושים שגרה, אנחנו לא רוצים שיסתכלו עלינו באופן מיוחד, וישאלו אותנו מה שלומנו, ויראו אותנו כסובייקט יחיד ומיוחד בעולם הזה, וזה לא כי אנחנו עדיין תינוקים, כי אנחנו אנושיים. זה משמעות. אז אנחנו בשיר דה לך. דה לך. דה לך. שבו נעבר. להגביל, לעלות קצת למעלה? שבו להגדיל את המיוחד. מי שלא דע לך שכל עשר ועשר יש לו שירה מיוחדת מי שלא ומי שירת הסבים כמה יפה ומהר כששומעים לשירה שלהם טוב מאוד להתפלל ממנה ובשמחה לעבוד את השם ומשירת הסביב מתמלא שירת
מעבר יש לו ניתון מיוחד משלו דם אחד שכל עשב העשב יש לו שירה מיוחדת משלו ומשירת העשבים נעשה ניתון של עולם תודה רבה, תודה רבה לחבריי הנחמדים בזום, תומי שמר בעקבות רבי נחמן. תודה רבה לכולם.